שלום לכולם, אנחנו בפרק חדש בפודקאסט שלנו. כרגיל אני פה עם הבנים שלי יונתן ואיתמר. והיום התוכנית שלנו היא על משולש ברמודה. לא, צריך להגיד את זה משולש ברמודה. אוקיי, בסדר גמור. לפני שנתחיל נזכיר למאזינים ולמאזינות שלנו את ערוץ היוטיוב שלנו, הסקרנים פודקאסט. אליו אנחנו מעלים עת לעת את הפרקים שהקלטנו גם בפורמט סרט, למי שמעוניין גם לצפות, ולא רק להאזין. אז פתיח קצר, ומתחילים. הסקרנים. בחלק המערבי של האוקיינוס האטלנטי, שזה האוקיינוס שנמצא בין יבשת אמריקה לאירופה ואפריקה, נמצא אזור מסתורי, הידוע בכינויו משולש ברמודה. הוא נקרא ככה כי האזור הזה הוא בעצם נמצא בסוג של משולש שבין מדינת פלורידה במערב, מדינת פלורידה זו מדינה בדרום ארצות הברית, אז הצד המערבי של המשולש זה פלורידה, בדרום יש אי שנקרא פוארטו ריקו, והנקודה הצפונית, הקודקוד הצפוני של המשולש זה אי שנקרא ברמודה, ולכן מהשם משולש ברמודה. אני דמיינתי אותו כמשולש, פשוט, משולש. זה משולש. לא, אם אתה רואה, בצורת משולש, בדיוק, נכון. קודקוד אחד זה פלורידה, קודקוד אחד זה פוארטו ריקו, וקודקוד אחד זה ברמודה. בדיוק משולש. השטח של המשולש הזה הוא כ1,000,000 קילומטרים מרובעים. ובגלל המיקום שלו, שהוא בדיוק בדרך לדרום ארצות הברית ומפרץ מקסיקו וכולי, הוא נתיב תחבורה מאוד מאוד עמוס, גם בים וגם באוויר. הרבה מאוד מטוסים, סירות, אוניות, עוברים דרכו כל יום. עכשיו, מה אתם שמעתם על משולש ברמודה? מה אתם יודעים על משולש ברמודה? ספינות טובעות שם, לא חוזרות מהמקום הזה. שזה מקום היסטורי. מקום היסטורי שספינות טובות בו. אוקיי, אז ככה. הסיפור הראשון המתועד על משולש ברמודה קורה ב5 לדצמבר 1945. קבוצה של 5 מטוסים צבאיים אמריקנים, שהיו בטיסת אימון תחת שם הקוד טיסה מספר 19, יצאו לדרכם מבסיס חיל האוויר האמריקני בפלורידה. מטרת האימון הייתה ניווט במים פתוחים, ואימון של הטלת פצצות טורפדו. מה? כן, זה היה בדיוק אחרי מלחמת העולם השנייה. כן, וטייסים מתאמנים, ככה זה בצבא. בשעה 2:10 יצאה הטייסת לטיסת האימון, ואחרי בערך שעה וחצי ניתק איתה הקשר. כל 14 אנשי הצוות שהיו בטיסה הזאת, ב5 מטוסים, נעלמו. נעלמו כי לא היו. נכון מאוד. מאוחר יותר שלחו מטוס חיפוש בעקבותיהם בניסיון למצוא אותם ולהבין מה קרה, אבל גם הקשר איתו נותק, ואיש מ13 אנשי הצוות שלו לא נראה עוד לעולם. כמות גדולה של מטוסים נעלמו כי לא היו בתוך משולש כזה. באזור של המשולש. עכשיו, הסיפור של טיסה מספר 19 הופיע לראשונה בכתבה בעיתון המיימי הרולד בספטמבר 1950. זאת אומרת, זה 5 שנים אחרי שזה קרה. פעם ראשונה מישהו כתב על זה בעיתון. ואחרי 2 הוא נכלל שוב בכתבה תחת השם תעלומות ימיות בחצר האחורית שלנו. ומאז האגדה על משולש ברמודה הלכה וגדלה. לאורך השנים עשרות ספינות ומטוסים נעלמו במימי המשולש, ובדיקות היסטוריות מראות שטיסה מספר 19 ממש לא הייתה הראשונה שנעלמה שם. אפילו ספינה בריטית בשם אטלנטה נעלמה שם בינואר 1880. זאת אומרת, התיעוד על ספינות ואחר כך מטוסים שנעלמו באזור של משולש ברמודה, הוא הולך אחורה הרבה מאוד שנים. ישנם גם עשרות דיווחים מפי טייסים ומלאכים שעברו באזור ושרדו על התנהגות מוזרה ולא הגיונית של מכשירי הניווט שלהם, כדוגמת מצפנים שמאבדים את הצפון או אותות רדאר משובשים, בנוסף לתופעות מזג אוויר מוזרות, כדוגמת ענני סופה שמופיעים באמצע יום בהיר, או עננים גדולים שהם אמרו שהם יכולים להישבע שרדפו אחריהם, שהם ניסו לצאת מהענן והענן כל הזמן רדף אחריהם והם לא יכלו לצאת ממנו. עכשיו, מאז הפרסום הראשוני, ההיעלמויות במשולש ברמודה כיכבו בספרים, בקומיקס, בסדרות מסתורין ובסרטים. ותמיד יחסו לאזור כוחות שונים שבגללם כל המטוסים והאוניות נעלמו כאילו בלע אותם הים. בין התיאוריות המובילות, יש את התיאוריה שהאזור הוא בעצם פתח ליקום מקביל, מעין חור תולעת,
יש את התיאוריה שחייזרים בעצם אוהבים לבוא לאזור הזה ולחטוף משם אנשים לניסויים בחלליות שלהם. יש תיאוריה שאומרת שזה אזור שבו לקוטב המגנטי של כדור הארץ אין השפעה, ולכן המצפנים משתוללים ואמצעי הניווט משתגעים. ודווקא אחת התיאוריות העדכניות ביותר טוענת ששם בקרקעית משולש ברמודה שוכנת היבשת האבודה של אטלנטיס. מגניב. אטלנטיס? כן, אטלנטיס זה לא אגדה? זו שאלה טובה, אבל מישהו טוען שהוא מצא שם משהו שנראה כמו כביש, שבעצם מאטלנטיס, ולאטלנטיס יש כוחות מסתוריים. עכשיו, בצד השני, יש גם הרבה מאוד סברות שהן כביכול מדעיות, מבוססות על מדע, שטוענות שהן יודעות להסביר את מה שקורה במשולש באמצעות מחקר וצילומי לוויין ומפות גיאותרמיות ועוד כל מיני כאלה ניסויים והוכחות מדעיים. בין התיאוריות המדעיות כביכול אפשר למצוא סופות טורנדו חזקות במיוחד שפוקדות את האזור. אסטרונומים לאחרונה ניתחו צילומי לוויין וטוענים שיש שם בעצם מבנה יוצא דופן של עננים שבעצם גורמים לרוחות חזקות מאוד ופתאומיות שעושות מה שעושות. זה נשמע הכי לא הגיוני. לא יודע. יש כל מיני תיאוריות. תיאוריה נוספת זה תזוזה עקבית של הקוטב המגנטי. אנחנו יודעים שעם השנים הקוטב המגנטי של כדור הארץ זז, והם חושבים שאולי שם ההשפעה של זה גדולה יותר מבמקומות אחרים. יש תיאוריה על הזרם התת-מימי באוקיינוס, שנקרא זרם הגולף, ועוד כל מיני תיאוריות. ואני חושב שהתיאוריה המצחיקה ביותר היא שיש בקרקעית האוקיינוס מרבצים גדולים של גז מתאן, ומדי פעם משתחררת בועה גדולה שמטביעה את הספינות, שאי אפשר להתחמק מהן. זה מצחיק בעיקר כי גז מתאן זה גז טבעי שנוצר כתוצאה מפירוק של פסולת אורגנית, אבל זה גם הגז שהגוף שלכם מייצר באופן טבעי ויוצא לכם מדי פעם מהישבן. אז המחשבה שפלוצים ענקיים מקרקעית האוקיינוס מטביעים ספינות משעשעת. זה נשמע מצחיק וזה ולא הגיוני. לא רק ספינות, זה גם מטוסים, הפלוץ הענקי הזה לא יכול לעלות לשמיים. לא יכול, אתה חושב שאם יוצאת בועה ומתפוצץ, זה בדיוק עובר מעל זה מטוס ופתאום... זה בועה. זה לא אמור להיות גז ענקי? אבל אם יש גז מתחת למים... אוקיי, אז זהו בגדול כרגע, מה שרציתי שתדעו על המשולש. עכשיו בואו תגידו לי מה אתם חושבים, מה נשמע לכם הגיוני, מה נשמע לכם מעניין וכו'. לדעתי התיאוריה כביכול מדעית, לדעתי הכי הגיונית, כי זה לא איזה משהו שמחזיר את אטלנטיס או כל דבר אחר, זה פשוט סופה כנראה ענקית שמתמקמת באזור הזה, שבאמת בגלל הספינות סלש מטוסים טובים. ומה עם התיאוריה של הפלוץ הענקי שמטביע ספינות ומטוסים? נשמע לך הגיוני? אנשים היו שמים לב שיש בועה ענקית שעולה ומפוצצת. גם היו שומעים איזה משהו במחשבי קשר. נו, אבל מי שחזר לא אמר על זה כלום. לא אמר על זה כלום. ומי שחזר גם אמר שהעננים רדפו אחריו, אז... אני חושב שהתיאוריה היא מחור תולעת. ומה אם זה סופה באמת ענקית? אבל אם העננים רדפו אחריו, איך זה הגיוני? איך פלוץ ענקי יכול להטביע ספינות ומטוסים? לא, אני אומר עם הסופה. הסופה היא ענקית כנראה. זה לא שהיא עקבה אחריו. אבל אלה ששרדו את האירועים שסיפרו, אז הם סיפרו על פתאום שהיה יום יפה, יום שמש, יום בהיר, פתאום ענן שחור הופיע מולם, וכשהם ניסו, כמו שהרבה פעמים עושים, כשאתה לא יכול לעקוף ענן סופה, אתה טס דרכו, אז הם טסו ואמרו, הענן לא נגמר, הוא כל הזמן כאילו זז איתי, אני טס לכיוון אחד, והענן מתקדם איתי, וכל המכשירים משתגעים, והמצפן מסתובב בלי הפסקה, וממש ברגע האחרון הצליחו לצאת. אחד אפילו סיפר שהוא ראה את הפתח מהצד השני של הענן, וככל שהוא התקרב אל הפתח, הפתח התרחק ממנו. אז יש כל מיני תיאוריות כאלה. אז זה לא הגיוני שסופה סתם ככה לחדן אנשים והוא ראה את הפתח והוא לא מתקדם לעבר הפתח. אולי זה סופה שזזה בעצם באמת במעגלים בעצם. אבל היו מצליחים לדעת מה הסדר של המעגלים שלה ולעקוף את זה. לא, הבעיה המרכזית היא שאם היו באמת כאלה סופות באופן עקבי, אז מן הסתם היו רואים את זה כבר מצילומי לוויין של מזג אוויר. אוקיי, אז באמת יש כל מיני תיאוריות. אבל המציאות היא קצת שונה. זה רק מראה לכם כמה אנחנו כבני אדם אוהבים הרבה פעמים סיפור מסתורין טוב.
והרבה פעמים המציאות קצת מאכזבת, ומה שהמציאות מספרת לנו במקרה הזה, שביחס לכמות התנועה הימית והאווירית שיש באזור משולש ברמודה, לא מתרסקים יותר מטוסים, ובעצם לא טובעות גם יותר ספינות מבכל מקום אחר באוקיינוס. באוקיינוס טובעות ספינות לפעמים, מטוסים מתרסקים לפעמים כתוצאה ממזג אוויר לא טוב, לפעמים פשוט טעות של הטייס, ובאזור הזה ספציפית, בגלל שיש בו הרבה מאוד תנועה, גם ימית וגם אווירית, אין יותר העלמויות או יותר התרסקויות או טביעות מבכל מקום אחר. מה? אבל משולש ברמודה, אז היו אומרים, משולש ברמודה נקי על כל הים שלנו, אבל כאילו, עובדה ששם דווקא התמקדו במצב הזה. כן, כי זה הפך להיות מיתוס, סוג של אגדה מסתורית, אבל בפועל אין שם שום דבר מיוחד, והראיה הכי טובה היא שחברות הביטוח שמבטחות מטוסים וספינות וסירות, לא מבקשות יותר כסף לבטח את הלקוחות שלהם, בגלל שסטטיסטית אין באזור הזה יותר סכנה מבכל מקום אחר בעולם. יש דבר שלא הבנתי. איך האנשים אמרו שהם ראו את הפתח, אבל הפתח לא היה. הם לא התקדמו לפתח. מי יודע אם הם מספרים את האמת? אולי הם סתם רצו שיכתבו עליהם בעיתון. יש הרבה מאוד אנשים שרוצים פרסום, והם ממציאים סיפורים. למעשה, אם נחזור רגע לטיסה מספר 19, שנים אחר כך הסתבר ששמעו את השיחות בקשר הצבאי בין הטייסים, וככל הנראה, לפי מה שהתברר, מפקד הטייסת, זה שהוביל לטיסת האימון, עשה פנייה לא נכונה, ובמקום לפנות חזרה לכיוון הבסיס, הוא פנה לכיוון האוקיינוס. והם טסו, איבדו את הדרך, לא ידעו איפה הם, נגמר הדלק, ומה קורה כשנגמר הדלק ואתה מעל האוקיינוס? אתה מתרסק. אבל למה הם אמרו שהדברים שלהם השתגעו? לא, זה סיפורים אחרים, זה לא סיפור של טיסה מספר 19. טיסה מספר 19 פשוט נעלמה. אתם מאוכזבים? כן, מאוד. יחסית, חשבתי שיהיה פה איזה תיאוריה מטורפת, חור תולעת, סופה ענקית, משהו. כן. אז אפשר לסכם שהמסתורים הגדול של משולש ברמודה הוא לא כזה מסתורי, ואולי צריך להפסיק לקרוא לזה משולש ברמודה! ופשוט לקרוא לזה עוד חלק באוקיינוס לחופי האי ברמודה. אז תודה רבה לכם. אני הייתי אתם הייתם אתם. אני מקווה שהיה לכם מעניין. ונחזור לפודקאסט הבא בנושא אחר. יאללה, ביי. ביי!